ביום שישי הקרוב יצוין יום המאבק העולמי לפתיחת רחוב השועדה בחברון לתנועת פלסטינים. רחוב השועדה נסגר על ידי הצבא למעבר פלסטינים לפני למעלה מעשור, מאז פרוץ האינתיפאדה השנייה. סגירת הרחוב מבטאת יותר מכל את מדיניות ההפרדה שנוקטת ישראל ואת השלכותיה. מאז שנסגר לתנועת פלסטינים הוחרבו החיים במרכז חברון. בתי עסק נסגרו ומשפחות רבות איבדו את פרנסתן ואף נאלצו לעזוב את בתיהן בשל חוסר היכולת לנוע בחופשיות ולהתפרנס. הסעות להפגנה תצאנה ביום שישי הקרוב בשעה 8 מתל אביב ובשעה 9 מירושלים. פרטים נוספים בדף הפייסבוק Open Shuada Protest.